פרק הגמר, פרק 60, רונלדו לא משחק. אנחנו נעשה אותו, את נבאס, הקפטן. לא, איזו טעות, איזו טעות. חברים, רונלדו פצוע, אני לא מכניס אותו. בגלל שהוא אחרי פציעה ואיתה חופשית. בוא נראה את נבאס כובש אותה. הנה נבאס לכדור, לא כובש. הנה מילצ'ורי נעצר אצל אולסן וגם זה לא בפנים. חברים, היה לי פורטנייט, עוד מעט תהיה עוד אחד. ננסה להגיע ללבל 10. הנה שוב, הנה תקפיץ לו. לא, לא מאמין. נבאס רוץ, טוב, תרים. והנה הנה עכשיו פנדל. חברים, פנדל. נבאס, בוא נתנה את זה. הנה עכשיו שוב נבאס מוסר את הכדור, כדור ארוך, ארוך, מילצ'ורי פנימה, 2-0. נבדל של מילצ'ורי. דניאל דה רוסי. הנה נבאס, כדור ארוך, הוא לא יגיע לזה. הנה לוקאס טוררה, טוררה. נבדל. איזה סיבוב יפה, איזה סיבוב. הנה, הנה, החוצה. עובר יפה פאזיו. הנה המסירה, הנה המסירה, קורה פנימה. צמד יש לו? It's a world class finish. What else can you say? The referee gets the game back underway. He showed a bit too much to the opposition there. חברים, גם בלי רונלדו אנחנו מצליחים לנצח.
moving down the flanks here. They've got the lead. In עכשיו שוב. הנה עכשיו חברים. מהלך של אדין ג'קו. אדין, אדין ייתן פה 3-1. שלוש אחת, אדין ג'קו. משחק די טוב של הקבוצה שלי. הנה עוד כדור, עוד כדור, עוד כדור. מה צמד, והנה הגבעה למשקוב החוצה. חברים, המשחק גמר ב-3-1. וחברים, בגלל שעושים אירוע ב-7 וחצי בערב, אז אני לא אעלה עם סרטונים יכולת בערב, כן, אני לא אעלה. אולי סרטון קטן שלי נמחר ב-12 ומשהו, אבל בסך הכל לא. אז חברים, מקווה שנהנתם מהסרטון. הנה מלך השערים, רונלדו עם 9, 19 עם 4, נאבס עם 3 בשבילים. וזה הכל לפרק הזה, חברים. פרק 60, תכף יהיה גם לייב. יאללה ביי.